בלילה הידרדרנו. אוטובוס. מה זה פה, אספו? סתם הרבה, חוסכים. יש ירידה ברייטינג, אנשים לא רואים הבורר, כולם ביורו. מי לא רואה הבורר? למשל שווייצר, פתח תקווה. נהג, פתח תקווה. הוא קו 66. סע, סע לפתח תקווה שלא נעשה עצירה בבלינסון, סע. הבורר, מה? אנחנו בדיוק באמצע גרמניה ספרד. עדיף את הגרמנים על הבורר, אה? לא, יש עכשיו מבצע שלו, אז צ'יפרו אותי בחבילת ספורט, כולל HD לשנה. מה, לא נראה יורו? אתה רואה רק הבורר. אפשר? פשוט מתחילה מחצית שנייה. נראה לי אנחנו תכף עוברים לזמן פציעות. הוט מציגה מבצע ספורט. מצטרפים למבצע עם מגוון חבילות הערוצים ונהנים גם מחבילת הערוצים של ספורט אחת, כולל HD לשנה. להצטרפות כוכבית 6900. מה אתם אומרים על הפציעה של פויול? פעם הבאה שישלם בזמן. הוט, תהנה מכל רגע.